אני שאתה מגדיר אלוהים, אני אומר, אתה מחזיר אותי אחורה בראש כל הזמן. תקשיב, כשמישהו מבצע פשע, זאת אומרת, אתה מזועזע מהמחשבה שיש מישהו אחר. כן, אני לא מבין. נגיד שמישהו מבצע פשע, ההוא שמבצעים עליו את הפשע, הוא מזועזע, הוא אומר, מה עושים לי? נכון, למה עשו לי את זה? אבל ההוא שמבצע את הפשע, הוא לא מזועזע, הוא עושה את זה. הנה עובדה הוא עושה. באותו רגע, הוא יכול להזדעזע בעתיד. נכון, וגם הוא שעושים לו את הפשע, גם הוא יכול לא להזדעזע בעתיד. נכון. אני אעלה לאישור דרך אגב. מה זה אומר רגע? מה זה אומר? ומה האמת? האמת היא ששניים, יש את שני היבטים. יש היבט שאומר שזה מזעזע, ויש היבט שאומר שזה לא מזעזע. שפעם קראת נייר, קראת פעם, יצא לך פעם לקרוא חתיכת נייר. שמעת רעש? אתה יודע למה? הנייר היה מזועזע. היה... אתה מבין, עכשיו אתה לא קולט את זה שהוא מזועזע, אתה אומר, יאללה, בוא נקרא עוד נייר. אבל היית צריך לקלוט, אבל הוא מזועזע. תבין? עכשיו, מה האמת? האמת היא שכל דבר זה מזעזע. זה שאתה זז בכיסא, זה גם מזועזע. אתה יודע כמה חיידקים זז בימינה בשמאל, שאתה זז? איך שאתה זז, אתה ישר דוחף מלא אוויר לשם. כאילו, מה יש לך? תן לאוויר לנוח. אתה עושה ככה, מעיף את האוויר. תבין? רציתי לשאלת הדברה לגבי, אני מה אתה אמרת, אני מניח הלכה. מה שאני בא לומר, אם אתה רוצה שקט... כן, אתה אומר אני אבל אפילו לא מניח את זה, זה ככה זה, זה ככה זה. זה לא מונח לי. זה ככה זה בכלל, אין הרבה. לא, זה ככה, לא, ככה זה כאילו זאת, אני מניח. זה לא אני מניח. זה בכלל לא מניח, זה מונח לי בראש. אתה בטוח בזה, ובזה אתה בטוח. כן, זה ברור, כי אתה בטוח, ובזה אתה בטוח. נכון, נכון, הנה, תפסת את השיטה, תפסת את השיטה. זה... כשאתה אומר שאתה בטוח, כשאתה אומר שאתה בטוח במשהו, אתה בעצם אומר, אני מזועזע מלחשוב שזה לא נכון. אני לא מזועזע, אני בכלל, אין דבר כזה, מה אנחנו מדברים? הוא מזעזע, זה לא... זה ככה. נכון, כאילו, מה אתה מדבר? ככה זה, מה אתה בכלל מניח? אני מניח, כאילו... אני מניח? אני עוד מניח. זאת המציאות, מה אתה רוצה שאני אתחיל לשאול שאלות לא נכונות? מה, אתה רוצה שאני אשתגע? אתה רוצה שאני אשקר? לא, לא, לא. אתה תמיד אומר קצב את האמת שלך. אתה רוצה שאני אשקר? אתה רוצה שאני אשקר ואני אגיד שאני מניח? אני לא מניח, זה מונח לי בראש. אני אשמי אתן לך תשובה. אבל זה האמת, זה האמת. אתה תהיה צמוד לאמת שלך? אני אתן לך תשובה. אני אתן לך תשובה. אני אתן לך תשובה. אם תהיה צמוד לאמת שלך, לא תגיע יותר רחוק. עכשיו תקשיב. עכשיו תקשיב. עכשיו תקשיב. אז ככה. קודם כל תשובה ראשונה אומרת. אם יש לך מלא שאלות, קח אותם צעד אחד קדימה עד הסוף. ואם צעד אחד קדימה לא מספיק, קח אותם אין סוף צעדים קדימה, לך לשורש. לא, לך קדימה, קדימה, לשורש. תשאל את עצמך, תבדוק את הנחת היסוד, תראה שהנחת היסוד הראשונה היא שאתה מניח משהו בכלל, תשאל, האם המשהו הזה נכון? מה זה תקבל סחרחורת? מה זאת אומרת? כאילו אתה אפילו לא תצליח לחשוב על זה שזה לא נכון, כי אם אתה לא חושב על זה שזה נכון, אתה לא קיים בכלל. זה כאילו, תבין, כמה שחוויית הקיום חזקה, ככה קשה לך לחשוב שזה לא נכון. ואתה רוצה לדעת כמה קשה להתנתק מהשכל? כפי כמה שאתה חווה שאתה קיים. כי הקיום עצמו הוא מתוך ההנחה. כאילו יש כלום, כלום, שמניח משהו. ותראה כמה חזק הוא מניח עד כדי שנוצר ישות. עכשיו, אתה רוצה לדעת כמה קשה לשאול, תבדוק כמה... תראה כמה אתה קיים. אבל אני לא יכול להרער על זה, כי אם אני אראה... בסדר, בסדר. לא, אבל זה... אני כתב בידי לך עוד תשובה. כל הנפרדות זה חייב להיות ככה, זה חייב. תקשיב, אני תכף אתן תשובה גם לאלה שכמוך. אל תדע, גם לך יש... יש גם תשובה שאומרת שאין תשובה, אבל אני אתן לך תשובה אחרת, אל תדע. עכשיו סתכל. סתכל. עכשיו סתכל. אבל אל תהיה בטוח שאני אעשה את זה. לא, כי מה... בוא נמשיך, בוא נמשיך. תקשיב, תקשיב. אם אתה צריך להתגלט משהו... אני רוצה להסביר עוד פעם, אני רוצה להסביר עוד פעם. אני רוצה להסביר עוד פעם. חוויית הקיום היא עוצמתית. עכשיו שנייה. עכשיו, היא עוצמתית, ולכן, כפי כמה שהיא עוצמתית, ככה גם קשה לך להטיל ספק בדבר שיוצר את חוויית הקיום. כאילו, חוויית הקיום היא עוצמתית, כי יש איזו אמונה מאוד חזקה. חכה. אבי, נבו עוד פעם שואל, איך אני משחרר אותה? למה? שרגע, רגע, אני אתן גם לך תשובה, תנשום עמוק. עכשיו תהיה כמו קרית. עכשיו תקשיב, עכשיו תסתכל. עכשיו, והוא שואל, אבל איך אני משחרר אותה? למה? הוא עוד פעם מניח הנחה. הוא מניח שהוא צריך לשחרר אותה. הוא מניח שיש הנחה. הוא מניח שיש את מי לשחרר. הוא מניח שיש מה לשחרר. הוא מניח שיש לנו כל הזמן מניח הנחות.
זה הכי קל, זה הכי פשוט, זה אוטומט עובד. והוא מניח שזה גם הכי פשוט. וככה אנחנו רגילים. נכון, אנחנו גם רגילים לסבול. אנחנו גם רגילים לסבול, נכון? במין הסתם כן, אנחנו רגילים ליהנות. נכון, רגילים ליהנות, רגילים לסבול. כי יש לנו את ההגדרות, יש לנו את ההנחות. וגם רגילים גם לקטר. נכון? וגם רגילים להגיד איזה... בקיצור, זה עובד ככה. אני אומר לך טיפ, אל תקשיב לטיפים שלי. עכשיו אני אתן לך תשובה אחרת. טוב, התשובה הזאת הבנו אותה, הבנו אותה, עכשיו אני אתן תשובה אחרת. אתה אומר, תקשיב, אין דבר כזה, לא יכול לשאול. אוקיי, אל תשאל. מה שאתה לא יכול לשאול, אל תשאל. מה שלא נראה לך הגיוני, אל תשאל. בסדר? אבל תצמד לאמת שלך. מה האמת שלך? ביום יום. תהיה אמיתי עם עצמך ביום יום, כל פעולה ופעולה. אני בטוח שזה ככה, או לא בטוח שזה ככה. אני בדוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד שגנבו לך את הכסף. אז מה אמרת? אמרת, אם באמת גונבים לי את הכסף, אמרת, מה זאת אומרת? הנה, הוא גונב לי את הכסף. וזה נקרא שקפצת מעל הפופיק. מה זאת אומרת? אתה הלכת ישר לשאלה המופשטת מדי. עכשיו, אתה רוצה לעבור לשאלות המופשטות? תשאל האם בכלל משהו קיים. אתה יודע? אתה אומר, לא, עזוב, מה זה אומר משהו קיים? משהו קיים. אוקיי, אז בוא נחזור לשאלות הכי החיצוניות. אל תשאל האם גנבו לי את הכסף, תשאל האם זה רע שגנבו לי את הכסף. תשאל שאלה פחות מופשטת. אתה ניסית במכה אחת להרוס הרבה נפרדות. אתה גם ניסית, כי אם היית אומר שלא גנבו לי, אז זה גם לא רע. נכון? אתה כבר קפצת ישר כבר לשלול את כל האירוע. עכשיו, זה כבר קפיצה גדולה. עכשיו, אתה רוצה לקפוץ קפיצה גדולה? תקפוץ עד הסוף. תשאל, תלך לשורש. מי אמר? לא, מה אני יודע? בטוח? כלום. משתיק אותך. זאת אומרת, לא, אני לא יכול. אתה לא יכול? אוקיי, אז אל תקפוץ. עוד פעם, אתה גם יכול לקפוץ. בסדר, זה לא משנה. אני אומר, בעיקרון, אתה כאילו ניסית ללכת יותר מדי, אבל לא מספיק רחוק. כאילו, תשאל את עצמך שאלה חיצונית. נגיד תורה, נגיד שמישהו מנסה לגנוב לך כסף. תשאל, האם באמת זה ישפיע על החיים שלי? האם באמת זה יעשה את החיים שלי רעים? האם באמת זה מחויב במציאות שזה רע? תמיד את השאלות האלה תשאל. מה יתנה את השאלה? שככה הוא ירגיש פחות... ככה הוא יבין את המצב שלו יותר טוב. רגע. וכל התשובות היא כן. עכשיו, תעצור. ואז התשובה אומרת, כן, גונב לי, זה רע. כן, זה רע, כן, זה לפחות נעים, כל התשובות הן כן. אז השאלה הבאה, האם... כל התשובות שעניתי שהן כן, האם הן מחויבות? האם מוכרח שזה ככה? עכשיו תעצור. אם התשובה היא שכן, אז זה גם משתיק אותך. כי כאן זאת המציאות, הוא בטוח גונב לי, בטוח זה רע, וזהו, אין מה לעשות עם זה. לא, אבל לא מוכרח שזה רע, אני לא מוכן לקבל את זה. אתה לא מוכן לקבל את זה? אז תבדוק אם זה באמת רע או לא רע. תבין, אין לי בעיה, מבחינתי תגיע למסקנה. שזה ככה. אבל גם מה זה השתיק אותך? כי אם זה ככה, זה ככה. מה אני יכול לעשות? ככה זה. הנה הכסף, הוא גנב לי אותו, וזה רע, וככה זה. זהו. הנה, אתה רואה? ככה. מה אתה עושה? כלום. לא, אתה אומר, לא, אני לא מוכן, לא. מתמרד. אתה מתמרד, לא מתאים לך. אתה אומר, אולי זה לא בככה, אבל זה ככה. זאת אומרת, זה ככה. לא רוצה לחשוב שזה ככה. אני לא מתאים לי ככה הזה. אז זה לא מתאים, אבל זה ככה. אתה אומר, לא, אולי זה לא, אני לא רוצה את הככה, לא רוצה לחשוב שזה ככה. למה? אתה אומר, אני לא רוצה. לא, תסביר למה אני לא רוצה לחשוב שזה ככה. כי לא בא לך, כי זה עושה לך רע. אתה לא רוצה לחשוב שזה ככה, תעצור. אתה לא רוצה לחשוב שזה ככה, כי אתה לא בטוח שזה ככה, כי אתה לא מבין שזה מחויב. אני רוצה להסביר לך משהו, אני רוצה להסביר לך. אני רוצה להסביר לך משהו. אם נגיד גונבים לך כסף, כן. ואתה בטוח 100% שגונבים לי את הכסף, וזה רע, ואני סובל מזה, ואין לי דרך מילות מזה. ויש לך תמונת מציאות. אם היית מבין שמחויב שזה ככה, כאילו, ככה זה. זה מה שאתה אומר, אני בחצי שגונבים לי את הכסף. רגע, לא, אתה לא בחצי. אם היית מבין את זה בטוח סגור, אז לא היית מתמרד נגד זה. כי אין לך אפשרות לחשוב ולברוח. אולי אני מתמרד כאן חוצפן, אני רוצה שכאילו... לא, אבל גם מישהו חוצפן שמתמרד, זה תמיד כי יש לו את האופציה לחשוב על משהו אחר. תשיב, כשאתה בכלא, אתה יכול להתמרד רק אם אתה יודע שאתה בכלא, אבל אם אתה לא יודע שאתה בכלא, איך תתמרד לצאת? אתה לא יודע שאתה בכלא. נכון.
אתה אומר, לא, אולי אני יכול לצאת, אולי יש משהו מעבר. אין משהו מעבר, ככה זה, עכשיו מרביצים לך, ככה זה, אין מעבר, ככה זה, זה ככה, מרביצים לך, ורע לך, וזהו, אין מעבר, אין אלוהים, אין משמעות, זה המשמעות, יש רק משהו, מה שאתה רוצה, ככה זה, אבל זהו, ככה. אם אתה מבין את זה, אז אתה שותק, טוב, ככה זה. אתה אומר, לא, מה זה ככה זה? אולי לא ככה זה, אולי יש משמעות שאני רואה אותה, אולי יש משהו שאני מפספס, אולי זה, אולי זה, תבין? לכן יש לך גם רע לך. כי אתה אומר, אולי אני מפספס משהו, אולי זה יותר טוב מה שאני רואה. לא, זה לא יותר טוב מה שאתה רואה. שרע לך זה ככה, שזה לא יותר טוב, זה בדיוק רע. עכשיו, אני יכול להגיד לך את זה, אבל אתה לא תקבל את זה. לא, אז מה אם הוא אומר לי שככה? אבל אולי אני מפספס משהו, אולי אם אני אקרא עכשיו תהילים, אולי זה עשו דימור שם. וזה לא משוגע גדול, כאילו שהמציאות אומרת לו באמת שזה רע, והוא מתעקש שאולי יש עוד אופציה. זה לא משוגע גדול. אתה בטוח? אולי לא אומרת לו ב-100%. אולי לא אומרת לו ב-100%, אולי היא אומרת לו ב-90%. מה זה אומרת ב-100%? השולחן קהל זה ב-100%. היא אומרת לי ב-100% אני פה. אתה לא מבין, אתה לא מבין שאם אתה אומר, אין לי ספק שזה לא פה, זה אומר שאתה מבין מה הכוונה זה לא פה. אם הוא אומר, אין לי סע, אני לא יכול, הוא אומר, אני אפילו לא יכול לחשוב שזה לא פה. אז אתה חושב, אתה יכול לחשוב שזה לא פה. אתה חושב, אתה מבין מה אני, אתה לא מסוגל, אתה אומר, לא, לא, אני לא רוצה, לא, לא, אל תכניס לי את זה לראש. לא, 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 תקשיב, תקשיב, לא, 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 יש בזה משהו. תקשיב, תקשיב, עד כאן, אז אני אסביר עוד פעם. מה קורה אצלך? בן אדם, נגיד, גנבו לו את הכסף, הוא רואה, גונבים לו כסף. עכשיו, הוא שאל, האם בכלל גונבים את הכסף, ומה הוא בעצם פקפק? בחושים. הוא מפקפק בחוויה של החושים. וזה פקפוק רציני. כאילו, מה, החושים שלי מתאים אותי? הנה, יש, אני רואה, גונבים לי כסף. עכשיו, אני אומר כזה דבר. אם אתה הולך בגדול, אתה אומר, אני לא סתם אשאל שאלות בנאליות, זה טוב, זה רע, אני צריך את הכסף, לא צריך, אני אשאל בכלל מי אמר שגונבים לי. אני אומר, אתה רוצה להקות את השורש? אתה רוצה לשאול על החושים? תקן כבר את השורש הראשון. תשאל, מי אמר בכלל שקורה משהו? מי אמר בכלל שאני קיים? אתה אומר, לא, עזוב, עד, אי אפשר. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז לך צעד עכשיו, זה גם בסדר גם נשאר בשאלה מי אמר ש... כי את השאלה מי אמר שזה קורה, אתה כן מצליח להכיל. את השאלה האם אני קיים, אתה לא מצליח. האם משהו קיים, אתה לא מצליח. עכשיו, אז תשאל שאלות חיצוניות יותר. תראה, תיקח את כל מה שאתה יודע על זה שגנבו לך את הכסף, ותבדוק, האם ההתייחסות שלי הזו היא מדויקת ב-100%? בוא נניח שזה רע שגונבים לך את הכסף, נגיד. אבל האם זה מצדיק את רמת הכעס שלי? האם רמת הכעס, ונגיד שזה גם מצדיק שתכעס. אבל האם אני כועס בדיוק כפי כמה שאני אמור לכעוס מצד האמת? או שאני כועס טיפה יותר ממה שזה באמת רע? אתה יכול לדעת דבר כזה. לא, שיבדוק, שיבדוק עם עצמו, שיבדוק עם עצמו, רגע, אני כועס, בסדר. אני לא יודע, אני שואל את השאלות.